מה? קצת פוחד, יכול להיות שזה לא. ואז השני, סימן קריאה, זה לא עובד. קל. מישהו יודע מה קורה פה? מישהו מבין מה? מישהו יכול לעזור לי? לא? הולך אחורה? לא? מתוך הלא, ואז מישהו יכול לעזור לי? בכי? איתות ראשון. אוי. בסדר? לא משנה. דריכות. בודק מאיפה זה מגיע. אולי מהצד הזה. בודק, לא להתעכב. בודק, מתפקס על הנקודה שהחלטת לבדוק. זה לא שם, לא שומע כלום. הולך לזה. לא שומע כלום. עושה סיבוב. 360. פתאום קולט חשוד פוטנציאלי. בסדר, תעשה פאוז רגע. ואני רוצה כאילו מבט חשדני. תוך כדי שמתקרב אליו. הולך מהר. ואז טם. אוי. מכוני, זה 1, 2, 3, זוכר? לא, בוא נעשה את זה עוד פעם, שיהיה לך את זה. אוקיי? זה 1, 2, 3, זה תגובה, חללית, קהל. אוקיי? אז היינו ואז תן, חללית, קהל, ומהר הולך, שם את האייטרינגס, ואז מתמקם בפוזיציה שיראו אותך, וסורק רגע, אולי זה מפה, מאיפה שמעתי את זה? תן לזה צ'אנס, מבין שזה לא, טעיתי, הולך קדימה, תן, לא טעיתי, זה מהחללית, הולך, מאיפה זה בא? יכול להיות שזה מהמגירה, פותח, אתה רוצה לשים את הסאונד שאני אעשה לך, אוקיי? אוי, בורח מזה, מתחבא מאחורי ילד, הולך, רץ, זז ממקום למקום, לא יודע מה לעשות, לשחק תחפש מה לעשות, מה עושים, כאילו אתה גם מתייעצים, מה עושים, מה לעשות, הולך לזה, שים את היד על זה, והגוף עדיין יופי, תגלה את השקט, תגלה שזה כנראה מהמגירה, ואז, אולי אני מתחרט, אוקיי, כמובן מה שעשינו, כאילו רוצה מתחרט, ואז התייעצות עם הילדים, ואז השלישי ממש כבר סקרה. כן. ואז נזכר מה ראית שם, אתה חייב לבדוק את זה.